כולנו עם יהודי צרפת. הטרור, הרצח, האבל, הוא דבר שמוכר לכולנו כאן, מארץ ישראל, מירושלים. אבל אחרי הכל, אנחנו צריכים להתקדם קדימה. לשאול את עצמנו, איך אנחנו מרימים את עצמנו. כשאני אומר עצמנו, עצמנו במובן הכלל ישראלי, איך אנחנו מרימים את עצמנו מתוך המשבר הזה. שלמה המלך אומר, אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. יש שתי אפשרויות, או למעלה או למטה. למעלה, כשאנחנו מתבוננים, אורח חיים למעלה למשכיל, למי שמשכיל, למי שמתבונן ושואל את עצמו איך מתמודדים עם המצב החדש, איך מתקדמים מכאן. כשלא שואלים את השאלה הנכונה, יורדים לשאול למטה. עם ישראל בתהליך היסטורי של חזרה לארץ ישראל. מקבץ נדחי ישראל כינס אותנו שוב כאן אל הארץ הזאת. אנחנו הולכים ונבנים בה. הגיע הזמן שכולנו נבין בטוב שמקום כל היהודים הוא כאן בארץ ישראל. ועם כל הקושי שבדבר, אסור לנו לעצום עיניים. צריכים להסתכל טוב ולהבין ולהשכיל מה המגמה ואיך אנחנו מתחברים אליה. אחים יקרים, אנחנו מחכים לכם כאן בארץ ישראל. כאן נתאחד ביחד ונבנה חברה חזקה, נבנה מדינה חזקה, נעמוד מול כל אויבינו, וכאן נגשים את חלומותינו הלאומיים. אין לכם מה לחפש בצרפת או בכל מקום אחר שהוא מחוץ לארץ ישראל.